חזה גדול וכבד אצל נשים מהווה לא רק בעיה אסתטית, אלא משלב לעתים קרובות גם בעיה תפקודית קשה. השדיים הגדולים והכבדים מהווים מעין משקולות התלויות בקדמת החזה, גורמים להפרעות ביציבה, פוגמים ביכולת לבצע פעילות גופנית וקשורים פעמים רבות לבעיית השמנת היתר הנפוצה כל כך בישראל כיום. במקרים קשים ההשפעה על עמוד השדרה עלולה להחמיר עד כדי הקמת. חזה גדול וכבד מפריע מאוד לאיכות החיים של נשים רבות, ובנוסף לכאבי הגב והכתפיים, הוא הופך למטרד רציני בעיקר בעונות הקיץ. פריחה, עזה, פטרת, גרד, ריח גוף לא נעים, הן כולן תופעות לוואי הנגרמות עקב הצטברות זיעה, חיידקים ופטריות בכפלי השדיים. בנוסף, נשים עם חזה גדול נראות שמנות ורחבות הרבה יותר מכפי שהן במציאות, וכל מי שעובר את הקטנת חזה מקבלת המון מחמאות, בעיקר על כך שנראה כי היא ירדה במשקל וכי היא נראית חטובה הרבה יותר. אף אחד לא באמת יודע שהסיבה לשינוי הדרמטי נעוצה בעצם בניתוח הקטנת חזה. כל ניתוח הוא מקור לחששות רבים, כאשר החשש הגדול ביותר בניתוח הזה הוא כמובן הצלקות והכאבים. ולכן הבשורה הטובה ביותר היא שמדובר בניתוח ממש לא כואב באופן יחסי, ובהשוואה להגדלת חזה. הצלקות מתרפאות לרוב בצורה מצוינת והסימנים הופכים עדינים ונעים ברוב המקרים. הסימנים הנותרים הם בצורת סוכריה על מקל או בצורת עוגן. נשים רבות שעברו את הניתוח מספרות שהניתוח עד כדי כך לא כאב שהן בקושי היו צריכות לקחת אקמול או אופטלגין. בשונה מהגדלת חזה בה ניתן לבצע סימולציה בעזרת מדידת שתלים בחזיית מדידה, לא ניתן לבצע סימולציה מוצלחת לגבי הקטנת חזה ולא ניתן להמחיש את גודלו הצפוי לאחר הניתוח. לכן עלייך לסמוך על הרופא שלך שיבצע את הניתוח על סמך הידע והניסיון הרבים שרכש עם השנים. ישנה אומנם בשורה טכנולוגית חדשה מתחום המציאות המדומה, אשר בשילוב עם צילום תלת-ממדי ותוכנת מחשב ניתן יהיה בעתיד להדמות את תוצאת הניתוח בעזרת משקפי VR, אך הנושא עדיין בפיתוח. לגבי הציפיות, ציפייה ריאלית מהניתוח היא שהחזה שלך אחרי הניתוח יהיה הרבה יותר קטן והרבה יותר עומד בהשוואה למצב בו הוא היה לפני הניתוח. כדי שתהני מתוצאת ניתוח נאה וארוכת טווח, כדאי לשאוף למידה C מלא על גבול ה-D. לנשים הסובלות מחזה גדול וכבד יש נטייה לעבור לקיצוניות ההפוכה, והן מבקשות חזה קטן מדי ביחס למידות גופן, וזאת טעות בעיניי. ניתוח הקטנת חזה מבוצע בהרדמה מלאה. הוא אורך כ2.5 בממוצע, ואינו דורש אשפוז לילה. כהכנה לניתוח, אסרטט על גבי החזה והשדיים קווי מתאר רבים, על פיהם אתכנן ואבצע את הניתוח. במהלך הניתוח מסירים רקמות עודפות של שד, שומן ואור, ומעצבים את השד החדש בצורתו החדשה והיפה כדגם מוקטן וזקוף יותר מכפי שהיה. את הפטמות והעטרות משאירים מחוברות לרקמה הנושאת אותן אל מקומן החדש. רקמה זו מספקת לפטמות את אספקת הדם והעצבוב. את היקף העטרה מקטינים וממקמים את הפטמות במנח אנטומי גבוה ונאה על פי מבנה גופך באופן אסתטי וסימטרי ככל שניתן. בסיום הניתוח יישארו בגופך קווי התפר הבאים. מסביב לעטרה, תמיד, קו אנכי מהעטרה כלפי מטה, תמיד, ולאורך כפל השד במרבית המקרים. אם דרגת הצניחה היא עד 3 או 4 סנטימטרים, אפשר לסיים בקו תפר אנכי. מעבר לכך יש צורך ב-T הפוך, כלומר קו תפר לאורך קו הכפל. בסוף הניתוח נשאיר 2 צינוריות ניקוז עדינות ודקות שתפקידן לנקז את עודפי הנוזלים והדם מהאזור של הניתוח. את הצינוריות מסירים לאחר 3 ימים. כל התפרים הם תפרים פנימיים נמסים הנספגים מעצמם בגוף ואין צורך להסירם. על גבי התפרים נדביק מדבקות מיוחדות, אותן נסיר אחרי 1.5 שבוע. בהמשך נמרח משחה אנטיביוטית ולאחר מכן ג'ל סיליקון בכדי שהסימנים יהיו עדינים ונעים ככל שניתן. שדיים גדולים וכבדים נלווים פעמים רבות לבעיית השמנת היתר. הקטנת חזה בנשים אלו תשפר מאוד את היציבה והיכולת לבצע פעילות גופנית, שתוכל בהמשך לסייע לרדת במשקל. כמובן תשפר מאוד את המראה האסתטי ותגרום לך להרגיש הרבה פחות מלאה. חשוב שתביני שבהמשך אם תרדי במשקל, ייתכן והחזה שלך יקטן עוד יותר, ולכן לא מומלץ להקטינו מאוד. חשוב לזכור שייתכן ואחרי הניתוח תוסיפי לרדת במשקל. וגם אם תשמרי על משקל גוף יציב, החזה עלול בהדרגה להמשיך ולהתרוקן מעצמו, כך שאת עלולה למצוא את עצמך עם חזה קטן מדי, שאינו מתאים למידות גופך.
כמובן שגם את זה אפשר לתקן, וישנן נשים שעברו הקטנת חזה, ולאחר עשור או יותר, באות להוסיף נפח על ידי שתל קטן. וגם זה ניתוח מאוד מוצלח מניסיוני. כמו כן, התאמת החזייה למבנה הגוף חשובה מאוד בשמירה על התוצאה של הניתוח לטווח הרחוק. זה ניתוח שנשים עושות בעיקר בשביל עצמן, למען איכות חייהן, ולעיתים על אף התנגדויות שהן שומעות מסביבן. לנשים רבות, תהליך קבלת ההחלטות לעבור את הניתוח לוקח שנים ארוכות, לעיתים אף עשור ויותר. ותמיד בסיום ההחלמה מהניתוח, כשהן מאושרות מהתוצאה, הן אומרות, איזה טיפשה הייתי שלא עברתי את הניתוח לפני 10 שנים. עד כדי כך הן חוות שיפור עצום באיכות חייהן. ביכולת למצוא חזיות ובגדי ים בקלות, ללבוש בגדים צמודים ומחמיאים, ופחות להתעסק סביב הנושא של החזה הגדול והמגביל.